מטפסים על הרים, יש אנשים שצונחים מגבהים, יש אנשים שרוכבים על סוסים, ויש כאלה שגומעים מרחקים, אבל אני אוהב להיות בבית, עם התה והלימון והספרים הישנים, כן אני אוהב להיות בבית, עם אותה האהובה ועם אותם ההרגלים, אוהב להיות בבית. שלום. יש אנשים שצדים נמרים, יש אנשים שדולים פינים, יש אנשים שבונים מגדלים,